אתם בטח צופים בסרטון הזה ליד המחשב או הפלייסטיישן. חשבתם פעם אחת לעזוב את הפורטנייט אפילו לכמה דקות, לצאת החוצה לטרמפולינה, לשחק שם פורטנייט, מה אתם פריירים? מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון חדש. סוף סוף אנחנו מצלמים עוד ולוג עם זלאטן איברהימוביץ'. Look at this dude. Wait till you see the No. Ah, look at the top of his head. Look at his lips. רגע לפני שנמשיך בסרטון חברים, רציתי להזכיר לכם על ההגרלה שמתקיימת כרגע בערוץ על 20,000 V-Bucks. כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להיכנס להגרלה זה לתת לייק לסרטון, לעקוב אחרי באינסטגרם שמופיע ממש כאן למטה, ולהירשם לערוץ, וזהו אתם בהגרלה. כל אלה שחושבים שלא באמת מתכנת ואין לי עבודה. אף אחד לא ידע שאתה מתכנת. רשמתי בסרטון הערוץ. אף אחד לא צופה בך. חברים, מי שעוד לא סאב שלו, תנו לו עכשיו בסאב, קישור בתיאור ובתגובה מוצמנת. צריך להגיע לאלף סאב, חברים. באמת זה לא לעניין. בושה לכם. נשבע זה בושה. מגיע לאלף סאבים, אנחנו מוצאים 100 חולצות בכל ערוץ. איזה 100? נוציא 1,000 חולצות. סבבה, 1,000 חולצות, חולצות שלנו, ואתם תוכלו לקנות אותנו. והכי זול שיש. פשוט עופו להירשם אליו כל מה שצופה בזה עכשיו. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום, חברים יקרים? דבר אלינו, דבר. פורטנייט על הטרמפולינה. אנחנו הולכים לעשות אתגר מטורף. כמו שאתם רואים, יש פה את המחשב שלי. כמובן שאנחנו לא יכולים להביא מחשב רגיל לתוך הטרמפולינה. בשביל זה יש לנו מחשב נייד, ווואלה, עובד די מעולה. אולי אנחנו אפילו נעשה אתגר 24 שעות בטרמפולינה. אני לא יודע, עכשיו השעה, בוא נבדוק מה השעה. You smart. השעה עכשיו 10:15, אז אם אנחנו נרצה לעשות את האתגר זה יהיה ממש עד מחר בערב, יום שישי. יהיה לנו קצת פחות FPS וכל אלה כי אנחנו נהיה על וי-פיי. סרחיו, עובד אותו בתגובות, אשטג סרחיו. אשטג סרחיו. אם אנחנו נרצה לעשות את האתגר 24 שעות, אנחנו נעשה אותו בסרטון אחר חברים. בוא נתחיל את זה כבר, בוא נתחיל. חברים, זה ריף טו גו. יש לנו פה את המחשב, אנחנו נצטרך להביא גם את המחשב, גם את האוזניות, גם את העכבר. מה אתה עושה? יאללה בואו פשוט נביא את זה לטרמפולינה. כי הבאנו עכשיו את המחשב ואת כל הציוד. בעיקרון זה מחשב נייד, אז יש פה איזה מספיק בטריה. נעשה טיימלאפס. אוקיי, פתחנו את הפורטנייט פה. בואו תראו איך זה נראה, רק שתבינו. אני יושב ככה. מה, אני אצטרך לשחק ככה פורטנייט? וואי, אני לא יודע למה אני 30 FPS, אבל זה מוזר. נכון, 30 FPS. וואי, בשבילכם אנחנו נעשה ווין. אני אנסה לנצח את זה. הוא ינסה לפחות לעשות ווין. איזה מוזר זה, אלוהים ישמור. נגיד תודה לנהג הכי חשוב. למה קפצתי? אני, התפקיד שלי זה להפקיע לו באמצע הזה. לא. אל תעשה את זה. נו, זה ימי שזה יקשה לך, אני תעשות ווין. די. יש פה אנשים. אתה לא תפתיע אותי אם אתה רואה מישהו. יש פה מישהו. פאק. 30 פרימים לשנייה. שהוא קלט אותי. אומייגאד! איזה לייזר. איזה לייזר דפקתי לו לראש. לא עזר בכלום. talking about telling me I should do this אומייגאד, בבקשה. פליז, אם אני מביא ווין באמת שמה שאתה רוצה. בגלל שהאינטרנט פשוט כל כך רחוק, הוא באמצע הבית. ואני בטרמפולינה שזה בחצר. אז זאת הבעיה הגדולה. אנחנו נגבור עליה. יו, M16. טקטיקל. אוו, איזה לוט, סבבה לגמרי. לוט מעולה. יש אנשים בבית שם, תביא לשים, הוא רוקד לי, אני בשוק. אומייגאד, הרגתי מישהו. שם עוד אחד. בוא נבנה כמו חולי נפש. יש שם עוד אחד מאחורי המשאית, הוא יורה עליי.
נתתי לו דין. בוא נשים מיניז מהר. אני לא רואה אותו אפילו. מישהו מאחוריי? יש שם סקאר לג'נדרי. רק שהוא הולך להרוג אותי. אני 30 חיים, זה מצב לא טוב בכלל. אני הולך לרדת לתוך הבית. אני הולך לעשות את זה מחושב, חברים יקרים. יפי. די קפוץ, אימא לי, הוא מקפיץ לי. יבלה. השבוע, קיל. קיל, אתה קולט? אימא לי, מה אני עושה? לא, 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 לא. מה אתה עושה? תהיה את המחשב שלי, תהיה את המחשב שלי. סגר אותו, סגר אותו. סגר את המחשב שלך. סגר אותו. נגר הרג אותי בגללך. אני עושה את משפט, לא אכפת לי. בדברים. לא, לא. אני חייב להביא טווין. אני הולך לעזור אותך. אני אהיה 30. בעיה שאתה מתחיל להיות בטופ 30 או טופ 20, אני מתחיל לך כמה לכאלה. לא. איפה לרדת? תראית בריטייל. לקי לנדינג, מכיר את זה? לא, לא, בריטייל, בריטייל. לקי לנדינג. למה, בריטייל יותר טוב. תקשיב, אתה יודע מה זה 30 FPS? מי שמשחק פורטנייט בטוח יודע מה זה. באים איתי אנשים למקום המזועזע הזה. מה זה הבצבוץ הזה שם למעלה? בא איתי בצבוץ. אוקיי, לא באים איתי. אחד להפסיק לשרוק. אחד למטה. לא. אחד למעלה. ראיתי שם משהו אפיק ואני יהודי. מה זה קשה, זה צורק ככה. יש לך פיקק כחול, נדיר. לא זה לא. עוד טבע. מאמין בי שאני אכנצח את זה? את זה אני לא רואה, את זה נגיד אני לא רואה. זה אסטרטגיה חברים, הכל פה זה אסטרטגיה. המשחק הזה הוא פשוט אסטרטגיה אחת גדולה. אה, יש לי כבר כזה. יאללה, פנק בביג. זוללתי לך. פומפה. ניקח את הפומפה, נרוס את זה. פומפיה. מה אתה אומר, אני אקח את הטקטיקל? ניקח, חולק, ניקח, ניקח. אם נאלץ להיכנס לקרב בניות, זאת תהיה בעיה. עכשיו, שחקנים רגילים היו פשוט עוברים בפאטל לעשות ככה קלין, לראות אם יש שם אנשים. אני הייתי איך לפאטל, פשוט אותו דבר. מה אתה אומר, נעשה להם פלקה? בפלקה? אני עומד להיכנס מעל הבית, אסטרטגיה בין החכמות. אמור להיות מישהו בדיוק שם. הנה, מה אמרתי לך? הוא קיבל דין, איזה קיל חברים יקרים. אהבתם את זה? נו בלייק. טופ 20. אני 30 FPS, אחי, אתה יודע איזה קשה זה? בטופ 20 אני מתחיל לקפוץ. מה? בלגן יהיה פה. כן, אנחנו כבר כל הלילה ככה, נטושים עלינו. 30 אלייב חברים, אם המשחק הזה יהיה ווין, אני באמת, אני אצרח פה. אני בלי אוזניות, אני 30 FPS, אני יושב בתוך טרמפולינה, אני מחשב נייד. וואלה, כל התנאים חברים. נעים קשים. אני מנסה ככה, הפתקה, נשים מיני, זכי, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. עוד טמבל. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, one hit, one hit. לא, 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 זה לא מצליח לי. קאט מיני, זה שקאט מיני, זה שקאט מיני.
קוראים לזון. 14 לייב. אני מאמין בעצמי. אתה מאמין בי? שיט. תראו שיכנס, בבקשה. 10 לייב, אחי. הגעתי ל-10 לייב בטרמפולינה. קיצור, כל מי שאח שילך. עזוב את הסחר. ליג. Oh my god. אחי, אני עם שתי קילים, אני צריך לצאת לזון. יש לי חלון. אין אף אחד. אולי יהיה לחץ. איזה מלחיץ זה. מתי לצאת, תגיד לי. זה עכשיו. זה יצא. אוקיי, מוכן? מוכן? אני יוצא. לא היה פה אף אחד בכלל. אולי עבר פה, אין לי מושג. הנה מישהו שם. ואין לך את הסנייפר. בוא נהיה סניקי סניק. להצליף בו. אני סניקי. הוא פה. מישהו גם בבית פה. ואני לא... על כל קיל תקבל 100 שקל. הלק. אמן שהאחרים נגרים. בבקשה. מה, 3 קילים זה 300 שקל, זה כלום כסף. הוא שם לנצ'פיל. אני חייב לבוא ללנצ'פיל, בבקשה. זה? יש שם מישהו למעלה. אני חושב יותר טלים. אחי, זה סקרים פה. פאק אחי, אני בסקרימי. תצא, תצא, תעלה להר. לא, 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 אני אמשיך פה על הזה. יש לך דקה, תצא. כן, אומי גאד, איזה לחץ. שבע עליי ועדיין. כן, מה אתה מנסה להתקדם? כן, כן. מה עליי? צריך להיכנס ככה. עכשיו אני אעשה ככה. אני בונה את זה ליד כי אני בלג עם רצף. מישהו עשה לנצ'פיל, למעלה. הולך הלכי. יאללה, נשאר פה. אני בזון. 5 אלייב, אימא לאיזה לחץ. אני חייב לנצח את זה. לא, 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 נשבע. תקשיב, תקשיב, תקשיב. 30 FPS, הוא שאלי. אולי תהיה לוי? לא, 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 תשמע אותי רגע. הוא שם, כולם, זה טרטלים, אחי, זה סקריביש פה. זה סקריביש, חברים. ככה, אימא לאי. יש שם מישהו? פה מולי מישהו? הנה, עכשיו הוא רואה אותך, הוא יודע שאתה שם. אין לי בטריה, אין לי בטריה במחשב. הולי שיט, למה? הולי שיט. לא הטנת את זה אתמול? הטנתי, זה היה 100% אחי. איזה חרא של בטריה יש לך. אני פורץ אותו. זה לא בונה לי. לא, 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 לא. בוא נבנה, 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 נבנה. לא. נה, זה ב-17. זה הולך למות פה. אני נשאר פה. אזון. הוא מעלה לי. איי, לא. טוב שפגע בי, לא. איזה... אני לא מאמין. אחי, ראית שהיה לי בטרי, לא? היה לי בטרי, לא למחשב.
זהו, עכשיו צריך לעבור למחשב שלי. אומייגאד, מי הרג אותי עם 6 קילים? הוא בטח שחקן מחשב, יושב לו בכיפנה, במזגן. בוא נראה. תראה, איזה נגר הוא, תקשיב, שאם הייתי ב... מה זה? הוא בלאגים. נשבע שהייתי יכול לנצח את זה אם הייתי בחדר שלי. אני 3 קילים, 3 אלייב. אני מתתי ב3 אלייב, אומייגאד. ו... איזה סנייפ הוא דפק לו. חברים, הייתי יכול לנצח את זה, הוא רק 3 קילים. אני הייתי על 250 לפני. זה היה אתגר. שחק פורטנייט בטרמפולינה. מה אתה אומר? תראה, מי שעוד לא נרשם לערוץ בשביל זה, תירשמו לערוץ. תנו בלייק הסרטון הזה, עוד לא אמרתי מטרה אפילו, בואו ננסה להגיע ל-1000 לייקים לסרטון הזה. אני סומך עליכם, מה אתה רוקד לי? מה שמך וזכרך? המטרה היא לגרום לי להגיע ל-1000 סאבסקרייברים. מה אתה רוקד, יחרה? אל תשכחו להירשם לסוויסה, חברים. לעקוב אחרינו באינסטגרם, וכמובן אל תשכחו את זה סוף השוק בסרטון, תשארו קפואים, אני אראה אתכם בסרטון, ביי.